היי חברים, אני טוני משיח, ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני רוצה ללמד אתכם היום איך להכין תבשיל נפלא של פרגיות עם בצל ותפוחי אדמה. עכשיו, התבשיל הזה נולד ככה בעקבות העצלנות שלי. אני מאוד אוהבת מעורב ירושלמי, אבל לא תמיד יש לי את הזמן ואת הכוח ככה לעמוד ולהכשיר את הכבדים ואת הלבבות. אז החלטתי ליצור תבשיל חדש, כמות מאוד נדיבה של בצל, תפוח אדמה כדי שזה ככה יקבל טיפה יותר קרמיות, טיפה יותר ככה סמיכות, הוא נותן סמיכות ככה לתבשיל, ואני משתמשת בפרגיות עם תבלין של מעורב, זה יוצא נפלא, מבטיחה לכם. עכשיו, אם אתם לא אוהבים תבלין של מעורב, בהחלט ניתן להשתמש גם בתבלין שווארמה, זה יעשה עבודה מעולה. אז זהו, שנייה לפני שאנחנו מתחילים, מזכירה לכם שאם עוד לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן להירשם, תלחצו על ההרשמה ולפעמון, כך תוכלו לקבל את כל מה שאני מעלה הראשונים. מאוד אשמח לשמוע מה אתם חושבים, תכתבו לי בתגובות, ואם עוד לא הצטרפתם לקבוצת הפייסבוק וערוץ האינסטגרם, אשמח לראות אתכם גם שם. בואו נתחיל.